בפרנסה. לבוא עליי ואני פותח. רבותיי, אנחנו לא נותנים משלנו, בורא עולם נותן הכל. ידבר שמו עליו 500 שקל פעם ראשונה לפה. פתח בעזרת השם בר. פרנסה אדירה בשפע. מי בעזרת השם יתברך נותן? 600. 600 לפה. פרנסה טובה. פרנסה בשפע. פרנסה בקלות ובנחת. ורווח ובהתר. 600 פעם ראשונה. אני מוכר, רבותיי. מכירת צבע תורה, תשע"ו אדר כ"א, לא יחזור. ויש לנו את הכבוד ואת העונג לכבד ולהזמין. הזוכה היקר, הסבא, שמכבד את מור רבי ראובן, לכתוב עוד בספר תורה, עוד פי, בכבוד רבי ראובן, מכובד. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרן ושלמה, הוא ישמור ומסור וגדל מעלה מעלה את הסבא היקר, רבי מתניה בן חיים. בורא עולם מזכה אותו לחיים טובים וארוכים. יראה נחת מכל יוצא חלציו. בנה חיי ומזונה רוויחי. שפע אדיר ועצום, מזל בריא וגבוה, וכן יהי רצון ולומר אמן רבי ראובן בכבוד לכאן. הנה מתו ומנעים, הנה מתו ומנעים, נעים נעים, שמנעים אל יחד, יחד, יחד. נגד עין הרע 500 יש לי.